יעקובית, תכף נכנס החג, מתי אתה חוזר מברלין? ציונה, בעוד כמה דקות תהיה איתך. אני עורך סקר מרקטן. ביטה, ויבל דיזה קוסם בעדן שוקולדן? צפלף, יורו, דס קוקוריקו, צפלף! דס משיגנה! דס טומאטן, איש שוויינשטייגר. 5 €! ציונה, איך בין שקלובן? פה המחירים הרבה יותר קרים. יעקב, כבר שנה שהמועצה לצרכנות אומרת שביוס על הקניות הוא הסול ביותר. בשביל זה טסת עד ברלין? זה וקצת להתרחק ממך. סי איש שובל! יעקב, אנחנו כבר בדקנו. בסל הקניות הממוצע, רשת יו יותר זולה אפילו מברלין. הפסח הזה הצטרפו לי מעל מיליון לקוחות מדי חודש שכבר נהנים מסל הקניות הממוצע הזול ביותר על פי המועצה הישראלית לצרכנות. יו, הכוח עובר לידיים שלכם.